הקרקס הגיע למידלטון. בובה, come on, circus, come to town. Here we are with the circus. We are waiting. בובה, is the next show. למעלה. בובה באטרף, בובה באטרף ראתה את הקרקס. אומרת פה, כמה ג'ובות אני עושה הרעילה. Come on, up, go. Yeah. Up למעלה. יפה. איזה בידוס. יאה. עלי. יאה. אפ למעלה. דפי, רבותיי. סיט. למעלה, למעלה. איי, איי, איי. תומו בתמונה. היום בובה בהופה לקפיצות. כמה בוב? Inside the circus. Come on, Boba. Come on, Boba. Laufa. Up. Ali Lamana. Who's there? Who's there? Stay.